השיר הזה, הוא אומר המון דברים. ראשית, צריך להגיד שהוא מעיד על הצבר שהוא אשכנזי. כי אמא שלו מדברת ביידיש. שנית, יותר ממה שיש פה לגלוג על הצבר, חבוי פה איזשהו לגלוג על הגלותיות של האמא. וכדאי להעלות פה את הנושא הקרוב הזה, שבתקופה היא הרבה מאוד ילדים התביישו בהורים שלהם. התביישו בשפה, במבטא, במנטליות, ניסו להתרחק, ניסו להחביא, וזה היה נושא ללגלוג. דבר שצריך להוסיף, טוב, כמובן שהצבר הוא ילד תנובה, זה מזמן אמרתי, מפונק וכו', אבל כל העניין הזה של ההשתדלות להיות צבר כמו שצריך, זה גרר ביקורת קבוצתית בקבוצת הילדים נגד כל מי שחריג. מי שקצת ג'ינג'י, מי שקצת שמן, מי שקצת גלותי, ותארו לעצמכם ילד שקוראים לו באיזה שם כמו זלמן. כן? אז למשל, כדי שלא יגידו שאתה זלמן, מה אתה צריך לעשות? המכנסיים צריכים להיות מקופלים קצר, לא יותר משיבר מהחגורה, שהכיסים מציצים מלמטה, כי אחרת מה יגידו עליך? וישירו עליך את השיר הזה. ויש עוד כמוהם הרבה שירי הקנטה ושירים כאלה מציקים. אז יכין לנו פה מחרוזת של כאלה.